מספרת כלום, רק לפעמים בלילה בוכה קצת, אבל לא אומרת כלום. דיברנו כל היום, סיפרנו לה הכל, והיא סגורה בחדר בשקט ולא אומרת כלום. וכל היום, כל היום אנשים מתאספים, שואלים, מדברים המון. וכל היום, כל היום מנסים סיפורים ותפילות, מנסים הכל, אבל היא לא שומעת כלום. אולי היא לא יודעת כלום, וגם כשמתקרבים ולוחשים לה, זה לא עושה לה כלום. רצינו שתזכור שיש סיבה לחזור, והיא לבד בחדר שוכבת ולא אומרת כלום. וכל היום, כל היום אנשים מתאספים, שואלים, מדברים המון. וכל היום, כל היום מנסים סיפורים ותפילות, מנסים הכל. היא לא אומרת כלום, היא לא אומרת כלום, היא לא אומרת כלום. היא לא אומרת כלום. שנים כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, שבויים בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת בלילות ובימים, כולם כבר מדברים, למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר, הזמן יפה יותר, הביא את היום.